שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שלישי. אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך יתארחו כאן הפרשנים שילוו אותנו, העיתונאית מוריה קור ויועץ התקשורת יותם יעקובה. אבל אנחנו פותחים עם החלק של הדיווחים. מחלימי קורונה נמצאים בסיכון מוגבר להדבקה בווריאנטים החדשים, כך מעלה דוח של מרכז המידע הלאומי למערכה בקורונה של אגף המודיעין. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב. היי, ערב טוב ליטל. כן, אז המחברים של אותו הדוח קוראים למחלימים לגשת ולהתחסן, בהמשך לאישור שהעניק משרד הבריאות למתחסנים לקבל את חיסוני פייזר או מודרנה, 3 חודשים אחרי ההחלמה. כן, חיסון אחד בפעם אחת, זה הודעה של משרד הבריאות מאתמול, והאזהרה שאת מדברת עליה מתחברת למידע שהוציא הערב משרד הבריאות, לפיו התגלו 3 מקרים חדשים בישראל של באותה משפחה של הווריאנט או המוטציה הניו יורקית, מוטציה שמעוררת פחד גדול מאוד בניו יורק, סביב חששות שהיא לא תעמוד, שהחיסון לא עומד מולה. בנוסף, הערב מדווח משרד הבריאות שאם נמצאו עוד חולים ישראלים עם המוטציה האפריקאית, וגם יש דבר כזה, המוטציה ההולנדית, ככה דיווחה הערב בכנסת. דוקטור שרון אלרועי פרייס. אז בוא תנסה להסביר לנו מה באמת אנחנו יודעים על המוטציה הניו יורקית או ההולנדית, ומה זה אומר לגבי כל מבצע החיסונים כאן בישראל? בינתיים זה לא אומר עוד כלום לגבי מבצע החיסונים, נכון, הנרחב בישראל והמצוין בישראל, אבל זה מראה, וזה מתחבר מאיתה לכל הדיונים הערב, ממש עכשיו ברגע זה, בקבינט הקורונה סביב הפתיחה, דרך הפתיחה של בן גוריון, של שדה התעופה בן גוריון לטיסות של ישראלים חוזרים ונכנסים, וגם השאלות סביב המשך היציאה מהסגר ביום ראשון. אני אסביר שהווריאנטים החדשים, יש חשש בכל העולם, והרי אין מידע סופי לגביהם, שהחיסונים הקיימים של פייזר ומודרנה לא מספיק טובים מולם, לא מספיק מתמודדים איתם. והזהירה הערב דוקטור שרון אלרועי פרייס שהיא חוששת חלילה שאם המוטציות החדשות יתפשטו בישראל, ואכן כך הם לא הם מתגברות, כן, על החיסון, שכל מבצע החיסונים אליטל בישראל ירד לטמיון. זה ממש מה שהזהירה בשעה האחרונה. זה עוד לא עומד לקרות, אבל זה אומר שחייבים להיות יותר זהירים, ואני אפילו אגיד הרבה יותר זהירים ממה שאנחנו עכשיו. וואו, ובמקביל אנחנו גם שומעים על למעלה מ-350 גנים שנסגרו בגלל חשיפות לחולי קורונה. מה זה אומר על החזרה הכמעט מלאה לשגרה ביום ראשון עם הפתיחה של המסעדות, של בתי הקפה? זה אומר כך, ראשית שהבידודים ימשיכו, ההדבקה תמשיך בכל הכיתות החטיבות הביניים, כמו שהזכרת, מאות גנים בבידוד, עשרות אלפי ילדים בבידוד עם ההורים שלהם, כי אי אפשר להפריד בין הדברים בגלל צוותים רפואיים לא מחוסנים, בעיקר בגלל זאת. ומה שזה אומר לגבי המשך הפתיחה והאירועים, שצריך לעשות את זה עוד הרבה יותר בזהירות. לפי הבדיקה שלי, אין כמעט או אין בכלל מדינות שמתירות אירועים כמו בישראל, ואני חושב שהצעד ביום ראשון, אני מקווה, או אני אגיד את זה אחרת, לא פזיז מדי ומהיר מדי. כן, כשיש הרבה אנשים שממש מחכים לרגע שבו הם יכולו שוב לשבת בבית הקפה. נכון. מה אנחנו יודעים על הפתיחה המחודשת הזו של המסעדות, של בתי הקפה? מה יהיה מותר? מה יהיה אסור? כבר יודעים? זה לא פורסם רשמית ולא פורסם סופית, אבל כרגע מה שמסתמן, וגם זה, איך נגיד, נשמע אולי מסוכן, זה שבתוך המסעדות בבתי הקפה יפעלו לפי תו ירוק, כלומר רק מתחסנים ומחלימים, ובחלק שנמצא בחוץ מתחת לכיפת השמיים בבתי הקפה יפעלו בתי הקפה והמסעדות לפי תו סגול, כלומר במרחק, עם מסכות וכולי. אבל נכון, את עוד לא ראית ליטל אנשים ששותים קפה אוכלים במסעדה עם מסכה. היית שלשתות קפה עם מסכה ומסירים את המסכה, ובכלל אנשים לא מחוסנים בחוץ צריכים להיכנס לתוך המסעדה לצרכיהם. אני עוד לא יודע איך זה יתנהל,
אני מקווה שזה לא יהיה, זה משמחת מאוד הפתיחה הזאת, אבל אני מקווה שהיא לא תהיה באוכרנו. כן, באמת, זאת תהיה תחושה משונה, זה בטוח. ולצד זאת, גם השינוי שצפוי במתווה פתיחת השמיים, שיובא לאישור קבינט הקורונה, ועדת חריגים ליוצאים מישראל בלבד. כן, זה עוד לא סופי ולא רשמי, משרד הבריאות מתנגד לחלק מההצעות של משרד התחבורה, של הממשלה, של ראש הממשלה. זה מה שמסתמן, כמו שאמרת, ללא ועדת חריגים לנכנסים, וכן הגבלות דווקא גם ליוצאים, לנכנסים בידוד ואו בידוד במלונית ואו בבית ואו צמיד אלקטרוני. הייתה דרישה גם להכפיל או להגדיל את הכנסות למי שמפר בידוד. אנחנו נזכיר שעד עכשיו בכל הבדיקות של משרד הבריאות ליטל, רבים מאוד, אחוזים ניכרים למרבה השרוריה, אם תרצי, מפרים את הבידוד כשהם חוזרים מחול, ואנחנו שוב במצב בעייתי, מקווה שהוא לא יהפוך למסוכן. אתה יודע, אגב, רנים, הוטלו איזשהן סנקציות כלפי כל מיני כאלה שזייפו תעודות, תעודת מחלים, תעודת מתחסן, שמענו לו כל מיני סיפורים ש... לא מכיר מידע כזה, למעט ההודעה שהייתה לפני שבוע של ישראלים שחזרו, או מבקרים שחזרו מחול לישראל, מארצות הברית, ניו יורק, עם תעודות שנחזו להיות מזויפות והוחזרו. והוחזרו חזרה ולא הושארו בישראל, ולא הורשו להישאר בישראל. מעבר לזה, אני לא זוכר או מכיר פרסומים סביב הנקודה החשובה הזו. כן, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. עכשיו לסערת בגץ הגיור. בגץ קבע כי מי שיעבור בארץ גיור רפורמי או קונסרבטיבי יוכר כיהודי על פי חוק השבות. עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו, שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, 15 שנים נמנעה הכנסת מלגעת בתפוח האדמה הלוהט הזה, והנה הגיע בגץ והחליט שהוא יכריע בסוגיה וגם יכריע בעיתוי, יש לומר, מאוד מעניין. כן, אולי נתחיל באמת בעיתוי. הייתי אומר, עיתוי תמוע ביותר, כאשר במשך 15 שנה מתקיים פינג פונג בין בגץ לבין הכנסת, חוזר ונשנה לעניין התיקונים הנדרשים, כי הרי צריך לומר בפועל יש לקונה בחוק, לעניין הגדרת יהודי. איזה יהודי זכאי לקבלת אזרחות ישראלית אוטומטי? החוק מגדיר שיהודי הוא אדם שנתגייר, או נולד להם יהודיה או נתגייר, ואינו בן דת אחרת, לא כתוב איזה גיור. והעיתוי הוא באמת תמוע מאוד, משום שזה ערב בחירות, זה יכול אפילו לייצר איזשהו טריז בין החרדים לבין תומכי נתניהו, הייתי אומר כמעט התערבות פוליטית. זה אמירה לגבי העיתוי, לגבי המהות. באיזשהו מקום צריך לומר את זה, שהכנסת התרשלה, משום שהמאבק הוא באמת לא פשוט בין הזרמים, בין הקצוות, ואנחנו כולנו מתנגדים לחקיקה שיפוטית, אבל פה כשיש לקונה בחוק, הדבר כנראה היה בסוף צריך לקרות. כן. יכול להיות שדווקא פסק הדין אגב, הזה... שגם אגב השופט סולברג התייחס לזה ואמר... כן, הוא אמר, אני מתנגד... שהכנסת לא עשתה שום דבר, אז לא הייתה להם ברירה. כן, אני אוסיף עוד דבר מעניין, שיש שם בהרכב שלושה שופטים דתיים, מתוכם השופט סולברג בדעת מיעוט, כי הוא אומר, למרות שמת משפטית, אולי אי אפשר להגיע לתוצאה אחרת, אני עדיין מתנגד לחקיקה שיפוטית, רוצה שהכנסת תבצע את זה. ונוסיף עוד דבר, מה זה אומר? בפועל אין לזה שום משמעות, זה לא שעכשיו בגץ קובע מי יהודי ומי לא. מדובר על עניין של רישום, מי שהיום יתגייר בארץ בגיור רפורמי לצורך העניין, אז הוא יקבל באופן מיידי אזרחות ישראלית. אבל כשהוא יבוא ויבקש להינשא או להתגרש בארץ עם יהודייה, הוא לא יוכל לעשות את זה, כי בחוקים האלה שקשורים לגירושין ונישואין, החוקים אין בהם חורים, החוק הוא חד משמעי. כלומר, ההשלכות הן לא דתיות, אלא בעיקר השלכות לאומיות. יחד עם זאת צריך לומר שהמצב הזה הוא מאוד מסוכן, כי זה תהליך של שחיקה מתמשכת בסטטוס, בהגדרה של מי הוא יהודי בבגד. זה התחיל עם גיורים בחוץ לארץ, שהוקרו עם נישואים בחוץ לארץ, כל מיני תהליכים, וכעת גם מי שהתגייר בארץ בגיור רפורמי יקבל אזרחות ישראלית. אבל אני אומר עוד פעם, אני חושב שזה יהיה טריגר לכך, שלא משנה איזה ממשלה תקום, הלקונה הזאת תסתם, או שהגיור יהיה ממלכתי, כן. רשמי, מתווה של משה ניסים, מתווה נאמן, כך או כך, אולי עוד נוסיף עוד הערה מעניינת, שהבסיס המשפטי בפסק הדין, הוא דווקא פסק דין של בג"ץ מ-2016,
שאישר גיורים פרטיים אורתודוקסיים, ואז בג"ץ בא ואומר, אם גיור פרטי אורתודוקסי שלא נעשה בדרך המלך של המדינה, הוא אפשרי, אז מה ההבדל מבחינת בג"ץ לגיור רפורם? כן, והשאלה באמת, אם זה יהווה איזשהו פתח לכל מיני פייק גיורים של מסתננים, שוהים בלתי חוקיים, ומה הדבר הזה יוביל, אבל ימים יגידו, עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה, תודה. ובינתיים זעם במפלגות החרדיות על ההחלטה הזו של בג"ץ. קובי בורשטיין, כתבנו לענייני חרדים, אתה מביא את הפרטים. נכון מאוד, ערב טוב ליטל. כמו שאמר רגע אחד לפניי יוסי פוקס, ההחלטה שהתקבלה בעיתוי מאוד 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 תמוע, עוררה זעם בקרב ראשי הציבור החרדי וראשי המפלגות החרדיות. אולי נתחיל בתגובתם של, של הרבנים הראשיים, הרב יצחק יוסף והרב דוד לאו, שהבהירו כמובן שמי שהתגייר בגיור רפורמי או קונסרבטיבי, הגיור שהוא לא נחשב יהודי לפי ההלכה, הרב לאו אפילו הוסיף שכל יהודי צריך לשאול את עצמו בערב עצוב כזה, במה מדינת ישראל נקראת מדינת היהודים, כאשר כל אזרח, אפילו נוכרי, יכול לגור כאזרח יהודי במדינה הזאת. יושב ראש ש"ס, השר אריה דרעי, הגיב גם על ההחלטה, והוא אמר שהוא מתחייב לתקן את החוק. ראשי סיעת יהדות התורה, יעקב ליצמן ומשה גפני, אפילו הוסיפו והם אמרו שהם לא ייכנסו לממשלה שלא תחוקק את פסקת ההתגברות. אגב, בראיון אתמול לרדיו קול ברמה, גפני התייחס אישית ליועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, ואמר שמנדלבליט בזמנו הכין איזושהי חוודת בת 60 עמודים לגבי המיסיון בניגוד לעמדתה של הכנסת. הוא אמר, למרות שאני ביקשתי ממנו לא לעשות זאת ולא להתערב, הוא אמר, הוא פרא אדם, היום ברעיון לברדוגו בגלי צהל, הוא אמר, אחרי דבר כזה אני לא סומך עליו בכלום. כן, ובמקביל גם שומעים שקט יחסי מכל מיני מפלגות כמו תקווה חדשה, שחוששים היום שאחרי, לא רוצים אולי להרגיז את החרדים, אז לא יוצאים באיזשהן הצהרות נחרצות לכאן או לכאן. נכון מאוד, בתקווה חדשה, אם הזכרת, אז הם התייחסו ספציפית לפסקת ההתגברות, ולא דיברו על הנושא שיחסית טעון אצלם של הרפורמים, שהרי רק לפני שבועיים נחשף שדני דיין אמר בכנס סגור שאצלו הרפורמים הקונסרבטיביים ירגישו בבית. הם כאמור התייחסו נקודתית לפסקת ההתגברות ולא לסערה סביב הבגט. מה שכן אולי כדאי להוסיף זה שהיום בראיון לערוץ 7 הרב דרוקמן אמר שחלק מהסיפור הזה הוא באשמתם של הח"כים החרדים שהיו שותפים בממשלות שהכשירו את השרת הזה שנקרא בגץ. גם חבר כנסת עמית הלוי הזכיר את הנקודה שבגדול כל הסיפור הזה של הבגץ הגיע באשמת החרדים שבזמנו פנו לבגץ בשביל להכשיר גיור בבתי דין פרטיים. כן, הולך להיות מעניין מאוד לקראת הבחירות. קובי בורשטיין, תודה רבה. תודה לך. הממשלה נערכת להמשך הפעימה השלישית של ההקלות ופתיחת המשק. ערז צדוק, פרשננו הכלכלי, ערב טוב. אז מה עתיד להיפתח ביום ראשון תחת התו הירוק למתחסנים, ומה תחת התו הסגול? כן, ערב טוב. אז תחת התו הירוק אנחנו מדברים על אולמות אירועים, אנחנו מדברים על כנסים, אנחנו מדברים על אטרקציות, כל האטרקציות למיניהן. לגבי מסעדות, כמו שרן אמר קודם, קצת לא ברור האם תהיה חלוקה מסעדות קטנות ובתי קפה קטנים תחת התו הסגול ומסעדות גדולות תחת התו הירוק בהזמנה מראש, או חלוקה אחרת בפנים תחת תו ירוק, בחוץ תחת תו סגול. יש עדיין אי בהירות בנושא הזה. צריך להגיד שלא מעט מבעלי המסעדות מתלבטים עדיין אם לפתוח או לא, מעט מהם החליטו שלא לפתוח, חוששים מאוד גם מסגר רביעי בפסח או מעוצר בפסח. מבחינתם לפתוח מסעדה אחרי שנה, מי שלא עבד במשלוחים, וגם מי שעבד במשלוחים אבל המסעדה עצמה הייתה סגורה, לפתוח אחרי שנה זה עשרות אלפי שקלים של השקעה מחדש, זה לקנות שוב מלאי מההתחלה, והם רוצים יותר ודאות שהעסק יישאר פתוח ושלא יגידו להם לסגור עוד טווח קצר, ואז ההפסדים שלהם יעלו עשרות מונים על היתרונות שבפתיחה. כרגע יש אי בהירות מאוד משמעותית בנושא הזה. אולי ליטל, עוד מילה קטנה לקניונים שנפתחו כן. לא מזמן. גורמים מרכזיים בענף הקניונים אומרים לי היום
שבסך הכל הפדיונות מאוד יפים בקניונים. הקניונים לא עמוסים אנשים, כי אנשים לא באים לטייל. מי שבא, בא מוכוון מטרה כדי לקנות. יש חנויות שמוכרים מדווחים שהם נופלים מהרגליים אפילו, אבל גם בגלל כוח אדם חסר, גם בגלל הרבה קונים, בסך הכל מרוצים, זה עובד. לא תמיד מוצאים עובדים, גם בתי הקפה אומרים שהם מתקשים למצוא טבחים, מתקשים למצוא מלצרים, כן. עובדי מטבח, בגלל האבטלה והחלט, מה שאנחנו מדברים עליו לא מעט. נכון. ופה המקום לבוא ולהגיד לאנשים שרוצים עוד חודשיים שלושה בבית, וזה מסר מאוד חשוב. אני שומע מהמון מקומות עבודה שמסתדרים עם פחות כוח אדם ואומרים שימשיכו ככה. מי שרוצה עוד חודשיים שלושה בטלה בבית עם דמי חלט או אבטלה ואחר כך לחפש, עלול למצוא את עצמו תקופה ארוכה מאוד בלי עבודה. כן. אם עכשיו יש כאלה שמחפשים עובדים, לכו, תמצאו לעצמכם את מקום העבודה או תחזרו למקום העבודה שלא תתחרטו אחר כך. כן, וצריך גם להעביר ביקורת על, על העובדה שאפשרו להם כל כך הרבה זמן להיות בבת עלה, אבל זה גם משהו שצריך לדבר עליו. כן, ארז, כן. צריך גם להגיד שבתוכנית הכלכלית החדשה, ראש הממשלה ושר האוצר רצו להעביר תוכנית לעידוד התעסוקה, אבל זה תקוע כרגע גם אצל גנץ וגם אצל מנדלבליט, ולכן אין עידוד חזרה לתעסוקה. ארז, תודה רבה. תודה. תודה רבה. שר הביטחון בני גנץ ביקר היום באוגדת עזה. בתום הסיור שערך התייחס גנץ למצב בדרום ולדיונים סביב הסכם הגרעין. הנה. למרות השקט היחסי, ארגוני הטרור מנסים להתעצם, ואנחנו נמצאים בהיערכות גם לקראת חודשי הקיץ. מדינת ישראל פועלת בנחישות מול החמאס, הג'יהאד, כל הזמן. לעזה יש גם הזדמנות. אם במקום לפתח רקטות, החמאס היה מחזיר את השבויים והנעדרים הישראלים, היינו יכולים להרחיב את המסחר והכלכלה. ראינו בימים האחרונים גם ניסיונות של איראן לפעול בכדי לשפר את עמדת המיקוח שלה במסע ומתן על הסכם הגרעין. הרבה פעמים לא יודעים מה ישראל עושה, אבל אני מבטיח שאף אחד לא יחצה גבולות. אנחנו נמשיך לפעול מול כל איום ביחד עם השותפות החדשות והישנות ובראשן ארצות הברית, כדי שאיראן לא תוכל לפתח יכולת גרעינית. ועדת הבחירות קבעה היום כי ההשתתפות של ראש הממשלה נתניהו בתוכנית סטנדאפ ניישן היא תעמולת בחירות ואסרה על שידור הקטע. לאלה ביטון רוזן כתבנו, מתי עם הפרטים? כן, ליטל, אז עדכון ממש מהדקות האחרונות, מפלגת הליכוד עותרת לבגץ כנגד החלטת ועדת הבחירות בכדי לאפשר לבסוף את שידור התוכנית סטנדאפ ניישן בהשתתפותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, בא הוא באמת עושה קטע סטנדאפ. על פי נימוקי ההחלטה של יושב ראש ועדת הבחירות, השופט פוגלמן, שהוא בעצמו שופט בית המשפט העליון, הוא טוען שלמעשה זה שנתניהו שם מזכיר שיש לו את אפליקציה טיק טוק, ובזה שהוא מזכיר שהוא פעיל ברשתות החברתיות, הדבר יכול לגרום להתווספות של עוקבים שלמעשה שם דווקא יצרכו את ענייני התעמולה. בהחלט מדובר פה בהחלטה שהיא תקדימית, עדיין אנחנו לא זוכרים לפחות במערכת הבחירות הנוכחית שנפסל איזשהו קטע של אחד מהפוליטיקאים, ודאי לא ראשי המפלגות, כחלק משתתפותו בטלוויזיה הישראלית. אז כמו שפתחתי ואמרתי ממש בדקות האחרונות, עתירה לבגץ, האם בסופו של דבר הקטע ישודר הערב או לא, אנחנו נמשיך ונעקוב. רק נגיד שגורמים במפלגת הליכוד אומרים לנו שבמידה ובסוף הקטע הזה ייפסל, א', הם יעשו ככל שביכולתם להפיץ אותו ברבים במדיות המותרות, וכמובן הם מצידם יעתרו לוועדת הבחירות כנגד תוכניות, למשל אופירה וברקוביץ', ארץ נהדרת, ועוד תוכניות שלטענתם עושות שימוש פסול בכל מה שקשור בחוק התעמולה. כן, מעניין, מעניין מאוד. ילל ביטון רוזן, תודה רבה, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יהיו כאן יועץ התקשורת יותם יעקובה והעיתונאית מוריה קור. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו והרבה עניינים לפנינו, ומי שלוו אותנו במשדר הזה הם יועץ התקשורת, יותם יעקוב, ערב טוב לך יותם, מה שלומך? טוב, תודה. וכתבנו הלל ביטון רוזן, שלום, ערב טוב. שלום, שלום ליטל. כאן על תקן הפרשן היום, הרבה עניינים לפנינו, גם סיפור שאתה מביא בפרסום ראשון שנעסוק גם בו, אז בוא נצלול, הישר לנושאים. משל. השאלה, בהתעממות, למה אתם לא מקבלים את מתווה ניסים? אם המשמעות בסוף של מתווה ניסים, זה שמישהו שעל פי התפיסה שלי, ולא רק שלי, אלא של גורמי ההלכה, ייכנס גוי לכרם ישראל ויהיה לו תעודה שהוא יהודי, כי זה המשמעות, זה לא איזה משחק מילים, מתווה ניסים, נתפשר. אני לא מוכן להתפשר אפילו על שיקסה אחת, או גוי אחד, שייכנס בכרם ישראל, בגלל, כי אני רוצה להיות נחמד ולהעיב את היהדות על, ולהיות פלורליסט ונחמד. זה לא יקרה. אני לא יתיר, אני לא יתיר, לא, היא לא, היא שיקסה. היא גויה, כי היא מתגיירה גיור צהלי, היא לא יהודייה. אבא שלה היה יהודי. בהגדרה הלכתי. אבא שלה היה יהודי ואמא שלה הייתה גויה. יכול להיות אבא שלה היה סירוב. אז את אולי לא מודעת לזה. לא, הוא היה חסידי אומות העולם. היא הייתה חסידת אומות העולם. בסוף, אבא שלה יהודי, אמא שלה גויה, היא לא... אין לה יחס לאבא שלה. יש תורת ישראל שלא מתחלפת, שמשה רבינו... כן, שלושה שבועות לבחירות, ובג"ץ מכה שוב בפסיקה מעוררת מחלוקת בחברה הישראלית, דת ומדינה. השאלה היא האם כל שוהה בלתי חוקי ומסתנן יוכל לעשות עכשיו הליך קצר ולהיכנס לחיקה החם של החברה הישראלית? עמדתכם, פרשנים? אני רוצה להגיד שהאמת, תראו, זה די מדהים שמערכת הבחירות איכשהו מגיעה לסוגיה הרפורמית. זאת אומרת, מי היה מאמין לפני חצי שנה שנדבר על גלעד קריב, רב רפורמי, ונדבר על גיור רפורמי, וזה די מפתיע, כנראה שמרוב מערכות בחירות כבר באמת נגמרו הנושאים. אני אישית תומך בגיור רפורמי, אני חושב שאין שום זכות ראשונים לזרם האורתודוקסי על פני הרפורמי, אבל אני חייב להגיד שבעיניי, כאילו, כל האירוע הזה הוא אירוע שמסלים רק בגלל שהבחירות מתכנסות לדת ומדינה, ואני לא יהיה מופתע אם אנחנו נראה עוד ועוד נושאים של דת ומדינה מתחילים לכבוש את סדר היום. כן, אבל כן. אולי זה ייצר איזשהו פתח ואפשרות לכל מי שרוצה להישאר כאן במדינה להתגייר. כלומר, יבוא איזה מסתנן מאריתריאה, יגיד, טוב, אני אעשה הליך מזורז כזה רפורמי, והנה, אני אקבל אזרחות, אני אקבל להיות אזרח. אני חושב שהתפיסה הזו שגיור רפורמי הוא גיור ריק מתוכן או גיור מקושקש, היא בעצם, היא משרתת מישהו. זאת אומרת, הקונספט הזה של גיור רפורמי כחצי גיור או לא נחשב גיור אמיתי, הוא משרת מישהו, וזה מישהו שמחזיק בכוח, וכרגע זה זרם אורתודוקסי שפשוט לא מוכן להרפות, לא מוכן לתת לאחרים להתחלק איתו בעצם בניהול ענייני הדת בתוך ישראל. אז זה ברור שלא יגידו דבר כזה, זה צפוי. אז הלל, אולי אני רוצה אותך קצת על עניינים הפוליטיים. צרם לי מאוד לשמוע את פינדרוס קורא למישהי שהתגיירה בגיור רפורמי שיקס, אבל מהצד השני, איפה גדעון סער בכל הבלגן הזה? למה לא שומעים איזושהי עמדה נחרצת של תקווה חדשה? כלומר, הם אמרו, אנחנו נבחן את העניין ונחזור עם הפרטים. כן, אז קודם כל, פינדרוס התנצל על הדברים והצר על כך, הוא גם חזר בו, כמובן, מהמילה הפוגענית. לגבי גדעון סער, אפשר להגיד שהיחסים שלו וגם של חלק מחברי רשימתו, לא ננקוב כרגע בשמה, אבל הפלירטות שלהם עם הקהילה הרפורמית ברחבי העולם היא ידועה ומוכרת, ואכן הוא נמצא כאן במלכות. אבל דני דיין כאן אתמול אצלנו באולפן, כמו גם היום זאב אלקין בראיונות, אומרים שהם בעד פסקת ההתגברות, ואומרים את זה בהקשר ישיר למה שקרה בהחלטת בג"ץ, והם מאז ומעולם, גם גדעון סער אמר שהוא בעד תיקון מערכת המשפט. אבל ברשותך, אני רוצה כן להגיב לדברים שיונתן אמר. יותם. סליחה, יותם. בסופו של דבר, אין דבר כזה גיור רפורמי. גיור זה עניין הלכתי. ההלכה היא הלכה יהודית. לאף בן אדם אין מונופול על היהדות, לא לרבנות הראשית, לא לזרם כזה או אחר, לא ליהדות המזרח ולא ליהדות אשכנז. גיור זה עניין הלכתי. יש כן. בדיוק את ההלכה איך לעשות אותו. אבל המדינה כן מקבלת גיורים רפורמיים וקונסרבטיביים שקורים בארצות הברית. המדינה למעשה אומרת את הדבר הזה. יש את חוק השבות. אנחנו בכדי להכניס יהודים מרחבי העולם, אנחנו מעוניינים שהם יעברו גיור כהלכה. בג"ץ בא ולמעשה רוצה לפסול את העניין הזה. ומכאן יש את הסכנה שאנשים למעשה יעשו הליך מזורז של גיור שהוא ממש לא כהלכתו, גיור רפורמי, קונסרבטיבי, ולמעשה יגיעו לכאן לארץ זבת חלב ודבש וייהנו מכל הדברים שאני, את ויותם נהנים מהם,
ללא שום כניסה מסודרת לדת היהדות, שהיא דת נפלאה, וכמובן, כבד את הגר, יש גיורים בהיסטוריה של העם היהודי, שעשו דברים נפלאים, אבל הם צריכים לעבור גיור כהלכה, ולא שום עיוות כזה או אחר. אז מה באמת אתם אומרים לאותו אמריקאי יהודי שאומר, כמו שכאן יש חילונים שלא בהכרח שומרים שבת ומוגדרים יהודיים, למה מי שאינו שומר מצוות כמו מישהו חילוני ישראלי לא יכול לעשות איזשהו גיור בהליך מזורז? אני לא שומר תורה ומצוות, אבל יחד עם זאת אני לא מעוות את היהדות, וברגע שאתה נכנס לתוך בית כנסת, לא עלינו, ואתה עושה שם דברים שהם אסורים בתכלית האיסור בהלכה היהודית, אתה למעשה פוגע ומזיק שבעתיים מאשר בן אדם שלא שמר מצווה כזו או אחרת. יש יהדות והיא דת נפלאה והיא קיימת אלפי שנים. צריך לשמור עליה ראשית, כי זה התרבות והמסורת שלנו כעם, בין אם אנחנו חילונים, דתיים, מסורתיים, לבין, רגע, רק משפט אחרון, לבין אם אתה בסופו של דבר לוקח את אותה דת שקיימת אלפי שנים, ואתה מעוות אותה בשביל לשרת איזשהו אינטרס צר שהוא לאו דווקא לטובת היהדות. אז לכשהו אגיד שבעצם אני מסכים איתך בגישה שצריך לשמור על הדת שלנו ולשמר אותה ולטפח אותה, ואני רוצה לטעון שדווקא הרפורמים האלה שעושים את זה. אם המבחן בלהיות יהודי זה להיות אדם מאמין ולהיות אמוני, ואין מקום להיות חלק מדת ולהיות חילוני כמוני, אז בעצם גם לי אין מקום פה. גם לי ששירתי בצבא, שאני משלם מיסים, שהסבא וסבתא שלי וההורים שלי גדלו פה ונתתי ועוד נותן ותורם למדינה את חלקי. אין לי מקום להיות פה, וגם לי אין מקום בחוק השבות, אם אני לא מאמין באלוהים ולא שומר את הרג מצוות. ובמובן מסוים, הזרם הרפורמי משהו נתן, זה נתן למיליוני אמריקאים ואחרים בכל העולם, לקחת חלק ביהדות, מבלי להיות מחויבים להיות דתיים, אדוקים ואמוניים. ואני חושב שהדבר הזה הוא בעל ערך, ואני אגיד יותר מזה. העתיד של היהדות והעתיד של מדינת ישראל הוא לא בקנאות הדתית והשמרנית, כמו שאנחנו רואים במאה שערים או בבני ברק. זה לא העתיד של ישראל, כמו שאני רואה את זה. זה נכון שזה נתן איזושהי מטריה רחבה לאמריקאים יהודים שלא מצאו מקום, אבל מהצד השני תמיד צריך לשאול את עצמנו איפה עובר הגבול בין לקחת את היהדות ולהפוך אותה למשהו אחר לגמרי. רגע, אבל אנחנו מוטרדים מהתבוללות. מה היה קורה בהתבוללות? מה היה קורה בהתבוללות אם לא היה הזרם הרפורמי בארצות הברית? אז התחזיות אומרות שהרפורמים, ככל הנראה, רובם לא יישארו יהודים בדורות הבאים. סליחה שאני מקשה, אבל אם לא היו קיימים, אם היה רק חב"ד במונטריאול ובוונקובר ובסיאטל, מה היהודים היו עושים? האם הם היו הופכים להיות דתיים אדוקים? נכון, אבל הרבה פעמים הם פשוט היו מתבוללים במקום. כן, אבל רק תרשה לי משפט, כי הרבה פעמים ואני מסכימה כאן עם מה שאומר הלל, אתה נכנס לאיזשהו בית כנסת רפורמי בארצות הברית, מנגנים שם באורגן שמחובר לחשמל, יש משהו, זה כבר חוצה את גבול הטעם הטוב של איפה עובר הגבול בין יהדות משוחררת ל... ברשותך, רק ממש מעט נתונים, אם אני לא טועה, בין 80-90% מיהדות ארצות הברית הרפורמי, מי שקשור לזרם הרפורמי, סליחה, בסופו של דבר מתבולל וממיר את דתו. זאת אומרת שהטענה שהייתה כאן לפני עשרות שנים, העיקר שהם יהיו קשורים ליהדות, העיקר שהם יעידו על עצמם יהודים, זה עדיף מאשר שהם יתרחקו בכלל מהיהדות. ונתון שני, יש את רחבת ישראל בכותל המערבי, אותה רחבה מעוותת שסמוכה למקום הקדוש ביותר ליהודים בעולם. הרחבה הזאת ריקה, גם בעשרת ימי תשובה, גם בחגים, גם במועדים, היא פשוט ריקה. אז אם עשו כבר רחבה רפורמית והיא ריקה, אז בסופו דבר זה אומר את הכל. האנשים הללו, רובם, למעשה רוצים רק לפגוע בהלכה היהודית המוכרת והיהודוע. טוב, זה דיון שאפשר להמשיך אותו עוד שעות, אבל בואו נעבור לעניין הבא. יש התנצלות כנה של אבתיסאם. לא סתם הגברת, אפילו לא מוכנה לבוא, לעמוד בפניכם, ולהצהיר את מה שהיה צריך להיות ברור, וידוע לכל ומובן לכל. היא שולחת עורכי דין, את המשפט כבר העיר במהלך הדיון, גם על התצהיר שלה שלמעשה היה תצהיר, לא תצהיר, גם על כל ההתנהלות שלה. אני מקווה שבית המשפט יעתר לבקשתי, אבל גם אם לא, לכל הפחות, עצם העובדה שהגברת הזאת הייתה צריכה לעמוד כאן לפני 9 שופטים, ולהתחיל להתנצל ולספק הסברים, לפחות משהו חשוב שעשינו כאן, אני מקווה בעזרת השם שנצליח יותר מכך, אני מקווה בעזרת השם לפעול בכנסת כדי שאנשים כאלה לא יהיו חברי כנסת, הם נגד המדינה, הם נגד עם ישראל,
נגד כולנו. כן, אז תראו מופתעים, מה שנקרא בית המשפט העליון, הפך אמש את החלטת ועדת הבחירות המרכזית לפסול את מועמדותה של המועמדת אבתיסאם מראענה המנוחין במסגרת הבחירות לכנסת ה-24. בפסקה כתבה נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות, חלק מההתבטאויות שלה מעוררות אמנם שעת נפש, אך אין מדובר בהתבטאויות המעידות באופן חד משמעי ברור ומשכנע על שלילת המאפיינים הגרעיניים של מדינת ישראל כמדינה יהודית. פרשנים שלנו. תראו, אני רוצה להגיד ש... זה די צפוי כל התהליך הזה. מי שעוקב אחרי הפוליטיקה באמת, מי שמקשיב לכתבים פוליטיים, מבין שהאירוע הזה בבית המשפט הוא היה צפוי לחלוטין. זה היה ברור שפוליטיקאים יובילו אותה לשם, ובית המשפט תחזיר אותה חזרה להיות מועמדת לגיטימית. אגב, די משעשע לראות את בן גביר מדבר על זה. בן גביר כמעט תמיד מצא את עצמו בסיטואציה הפוכה. הוא תמיד זה שהתגונן כדי לרוץ, ועכשיו הוא כאילו מרוצה מאוד שהוא עשה זובור למישהו אחר, אבל במובן מסוים גם מה ששנוע עליך, אל תעשה לחברך. הוא לא באמת אמין שתיפסל. זה פשוט זובור פוליטי, ולא זוכר מי היה זה שאמר, זה שמנסים להדביק למפלגת העבודה את אבתיסאם מראענה כאיזשהו דגל אדום, תמרור אזהרה, כדי לפגוע במועמדות שלה. היא לא דגל אדום, היא לא קיצונית מאוד יחסית למה שהיה עד לפני כמה שנים. רגע, רק להשמיד את הטענה, אז יכול להיות שאפשר גם לא לאהוב את הטענות שלה, אני גם לא התחברתי לאמירות, אבל אני חושב שהן לא מייצגות ולא רלוונטיות היום, אבל הנקודה המשמעותית היא שבגלל שהשם שלה כל כך לא קליט, זה פשוט לא נדבק. מה הקשר לשם אבל? זה לא השם, זה יותר הפוסטים שהיא כותבת בפייסבוק. נכון, אבל אני אומר, כמובן והיא לא דמות, אף אחד לא יודע מאיפה היא הגיעה, אוקיי? נכנסה למערכת הפוליטית, נבחרה בפריימריז בצורה די מפתיעה, היועצים הפוליטיים שמרב מיכאלי בעצמם לא יודעים איך היא הגיעה לאן שהיא הגיעה, אוקיי? כן. והיא לא מגיעה עם כוח פוליטי, היא לא בן אדם של מרב מיכאלי, ולכן היא כאילו מין נקלעה לסיטואציה. אבל מהצד השני צריך לומר הלל, מרב מיכאלי לא ממש התנערה ממנה, יותר הגנה עליה וקיבלה אותה בחיבוק. כן, יש שיגידו שהיא עשתה את זה מאינטרס פוליטי, שבסופו של דבר הנוכחות שלה במקום השביעי ברשימת מפלגת העבודה יכולה להביא כמות קולות יחסית נכבדת גם ממרץ ואולי מהרשימה המשותפת, אבל שוב ליטל, אנחנו חוזרים כאן, השאלה היא מי קובע במדינה הזאת, האם זה הריבון, האם זה הרשות המחוקקת באמצעותו או בגץ. בסופו של דבר, כן. אם ועדת הבחירות החליטה לפסול אותה על ידי נבחרי הציבור של הריבון במדינה הדמוקרטית, רגע, ובגץ פוסל את אותה החלטה, שוב ושוב, גם את היבה יזבק וגם את שותפיה מבלד, אז מי קובע כאן? רגע, אסתר חיות, אסתר חיות, שהיא החליטה שפוגלמן, שופט אומנם בבית המשפט העליון, כבודו במקומו מונח, איש שמאל קיצוני מובהק, היא החליטה שהוא יושב ראש ועדת הבחירות ולפניו מלצר, והם שוב ושוב מצנזרים פעם את נתניהו בתוכנית סטנדאפ, ואחר כך מכשירים מועמדות של חברי כנסת לעתיד קיצוניים בדעותיהם, שמכשירים רצח יהודים. כן. האם בסופו של דבר אנחנו, הריבון במדינה דמוקרטית, יש לנו את ההשפעה על ניהול סדר היום במדינה, או שמה יש 11 שופטים שהם אלה שמכתיבים מה יהיה כאן, בין אם זה בחקיקה, כן. ובין אם זה בענייני היום, דת, מדינה ועוד. וזה גם הזמן לשאול אותך, יותם, למה פעם אחר פעם השמאל מחבק אנשים כאלה? אני רק רוצה... זה בסדר לומר, זוהי לא דרכנו, אנחנו לא מחבקים אנשים שמתנגדים לקיומנו כאן כמדינה יהודית, כלומר, למה השמאל הולך ומסמיך? היא הגישה לבית המשפט את כל התצירים ובעצמה, אמרה שהיא הצירה לעצמה כציונית, והיא חוזרת בה מכל האמרות שלה, ואומרת בחדשות 12 שזה פוסט עלוב, אז חבל, אז אני רוצה רגע להקשות, אני רוצה רגע להקשות. אתה אמרת כרגע. אתה אמרת משהו חשוב, אבתיסאם מראענה לא הגדירה את עצמה כציונית. אוקיי. אתה אמרת כרגע שזה לא בסדר שהשופטים הם אלה שפסלו בעצם, שהחזירו את המועמדות שלה, והפוליטיקאים פסלו אותה, ולכן הפסילה שלה הייתה צריכה להישאר על כנה. אני מבין נכון? מצד שני, אתם מתנגדים לשיטת חבר מביא חבר במערכת המשפט. אז האם זו לא שיטת חבר מביא חבר בפוליטיקה? אם הפוליטיקאים יכולים לפסול את מי שהם רוצים ולהכניס את מי שהם רוצים, האם זה לא בדיוק אותו דבר, זה בדיוק מה שאתם מתלוננים במערכת המשפט? לא, אתה בעצם פה מרים להנחתה. בבקשה. אם בסופו של דבר שופט ממנה שופט, ואז אותו מינוי של חברו, שבסופו דבר אני בטוח שגם אתה תסכים איתי. לא, אבל אם השיטה פגומה מן היסוד, אז היא פגומה מן היסוד. ואם היא לא פגומה מן היסוד, היא לא פגומה מן היסוד. ברור, אבל אתה מחזק את טענתי. אם בסופו של דבר
השופט מהצד השמאלי המובהק של המפה ממנה את השופט הבא, שהוא גם מהצד השמאלי של המפה, על פי אותה שיטת סניוריטי שהוותיק הופך להיות הנשיא, ותמיד הנשיא הוא איש שמגיע מהצד השמאלי גם הוא של המפה, אז איך הוא יכול באמת לדון בהחלטות שהכנסת פוסלת אותה? אתה רוצה לייבא את השיטה שאתה חושב שהיא פגומה ולהכניס אותה לפוליטיקה? לא, אני רוצה... כי אתה אומר שאתה רוצה שהפוליטיקאים יפסלו פוליטיקאים. אני רוצה... איפה הפרדת רשויות במקרה הזה? שאנחנו נהיה כמו מדינה מערבית דמוקרטית ולא כמו איראן, שמי שממנה את השופטים, ודאי בבית המשפט העליון, יהיו אלה נבחרי הציבור. למה? כי בסופו של דבר שופט הוא בן אדם, שופט פוסק על פי השקפת עולמו האישית, הוא לא רובוט, והוא צריך לשקף את עמדת רוב העם, כי שוב, אנחנו במדינה דמוקרטית, והריבון הוא הקובע, הריבון הוא החזק ביותר. רק על זה נקודה. שופט לא צריך לפעול לפי הרוב. אם הרוב חושב שהמיעוט צריך להכין לו כוס תה, אז השופט לא צריך להגיד, אוקיי, תכין לו כוס תה, או מוות לערבים, או כל דבר אחר. כי הרוב חושב. שופט צריך לפעול לפי חוקה, ובהיעדר חוקה על פי חוקי היסוד או חוקי המדינה. ממש לא לפי מה שהרוב חושב. אם הרוב חושב שצריך לזכות את אלאור עזריה, אז השופט צריך לעשות מה שהרוב חושב. ובכל זאת יותם שים לב שכן פוסלים מועמדים, זה איכשהו תמיד מהימין ולא מהשמאל הקיצוני, אבל אנחנו רוצים לצאת עכשיו להסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ויש עוד הרבה עניינים לפנינו, אז בואו פשוט נעבור לעניין הבא. המודיעין שהיה לנו הוא מודיעין שמצד אחד הזהיר אותנו מהכזבן ומהבוגד הפוליטי, ומצד שני ראינו מדינה שהולכת ונכנסת למגפה משולבת עם משבר כלכלי וחברתי, ולא יכולנו לעמוד מנגד. מצטער. בוגד פוליטי? בוודאי, נתניהו בגד בנו כשותפים שלו, בוודאי. הוא בגד במדינת ישראל. כן, בוגד פוליטי, כך אומר שר החקלאות, אלון שוסטר, שכינה הבוקר את ראש הממשלה נתניהו. אז אני רוצה לשאול אתכם, פרשנים שלנו, יותם יעקובה, אל ביטון רוזן, איך שוב אנחנו מגיעים מאפס לבוגד? עצוב, אין לי הרבה מה להגיד על זה. עצוב, עצוב, עצוב מאוד להגיד בגד במדינת ישראל. על בן אדם שהוא עדיין ראש ממשלת ישראל, יכול להיות שהוא גם ממשיך להיות ראש ממשלת ישראל, קצת כבוד, קצת דרך להיות? ארץ. סליחה שאני משנה נושא, רק יכול להיות? כן, יכול להיות שהוא יהיה ראש ממשלת ישראל גם בשנים הבאות, ויכול להיות שלא, אני לא יודע עדיין. נכון יורד. אם יש לך פרשנות, אני אשמח לשמוע אותה. לא, אני רוצה להגיד משהו על שוסטר. רק להגיד, יש דרך להתבטא אל מול מנהיגים, אל מול נבחרי ציבור, ולהגיד בגד במדינת ישראל על אדם שהוא כבר 12 שנים עומד בראש המדינה ומייצג אותנו בארץ ובעולם. תראו, זה עצוב. אז אני רוצה להגיד על זה שני דברים. ראשית, אני חושב שיש איזושהי בעיה עם כחול, אבל זה משהו קצת לא ברור. זה שנתניהו מקרקס אותם פוליטית, לפעמים הם איכשהו כל הזמן מנסים להגיד לציבור, זה לא אותנו מקרקס, זה אתכם האזרחים. עכשיו, זה באמת, זה סתם, זה על הפאדי. הרי זה ברור שהוא מנגב עם בני גנץ את הרצפה, ולא עם אזרחי מדינת ישראל את הרצפה. זה, הנה, אמרנו את זה, נשים את זה רגע בצד. ועכשיו, בעניין הבגידה כמושג, כשבן אדם כמו איתמר בן גביר אומר על, למשל, ליבה יזבק או אבתיסאם מראענה מהאייטם הקודם שהם בוגדות, הוא מתכוון שהם אשכרה בוגדות. עכשיו, אני לא מסכים איתו, אתם אולי יכולים לחשוב שהוא צודק, אבל הוא מתכוון שהם אשכרה לוקחות מידע ונותנות לאויב, שהם עושות בגידה הלכה למעשה. נכון. וכששוסטר אומר, נתניהו בגד בנו, הוא מתכוון בגד בנו כמו שאלקין בגד בנתניהו ועבר לגדעון סער. כן, אבל אתה לא יכול להתאמם. בהשאלה. רגע, רגע, אבל יותם, לא, אתה... זה בהשאלה. יותם, רגע, וכשהוא אמר בגד במדינת ישראל... יותם, אתה לא יכול להתאמם. אנחנו כולנו מכירים את הקונוטציות של בוגד, כולנו זוכרים מה היה כאן עם יצחק רבין. אי אפשר להתאמם ולחשוב, לתת פרשנות על פה זה בגידה כזו ופה זה בגידה. לא, מה שאני אומר זה שכשהוא אומר בגד במדינת ישראל, זה בעצם איזושהי קונספציה שנמצאת בכחול לבן, שכאילו אם נתניהו הפר סיכום איתם, הוא הפר סיכום עם האזרחים. אבל למה צריך לתרץ את זה? הרי המילה לכשעצמה יש לה קונוטציות מאוד מאוד שליליות בחברה הישראלית. נכון, אבל גם ערן זהבי בגד בקבוצת הכדורגל שהוא שיחק בה, וזה משהו שהוא, וגם גבר שהוא לא נאמן לאשתו, הוא נחשב בוגד, וזה מה שנקרא בהשאלה, ולכן אני דווקא לא הייתי נתפס על זה. רק חשוב לי להגיד שעל בגידה במדינת ישראל, כפי שהשר שוסטר אמר, יש עונש מוות במדינת ישראל. ולהגיד בגד במדינת ישראל זאת האשמה חמורה, אני לא יודע איך את קוראים. אבל אלל, זה בוא, זה אלון שוסטר, נו, זה לא עכשיו איזה, לא יודע, איזה פעילה פוליטית רדיקלית מהשוליים, זה באמת, זה מה, אתם חושבים שזה מה שהוא חושב, זה מה שהוא באמת אומר. רגע, שנייה, אז יתרה מכך,
אם היה מדובר באיזשהו פעיל שמאל רדיקלי, ניחא, הם כבר קראו לרצוח את הילד שלו, הם קראו לזרוק בקבוקי תבערה לתוך הבית שלו, מה לעשות? כנראה זה לא ממש מרגש פה את רשויות האכיפה. אבל כאשר שר בממשלה אומר על העומד בראש הממשלה, בגד במדינת ישראל, ויש מעט ככה שמצקצקים בלשונם ותו לא, אנחנו גם צריכים להגיד דרשני, גם על החברה שאנחנו נמצאים בה, וגם שוב, איפה היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט? אוקיי, הגעתי הבוקר לערד לבקר את אריה שיף, שהוא בין האזרח למופת. החובה שלנו כמדינה היא כמובן לספק ביטחון אישי לכל התושבים, אבל גם אם נכפיל את כוחות המשטרה, הרי יהיו אריה שיפים. זה לא יפסיק את העבירות, זה אולי יצמצם אותם. וכאשר המשטרה לא מצליחה להגיע למקום בזמן כדי לגדוע את העבירה באיבה, היא צריכה לגבות ולחזק את האזרחים שמגנים על עצמם, על חייהם, על רכושם. אילו אריה שיף היה מתעמת עם העבריינים הללו כשהוא איננו חמוש, אני חושש שהוא לא היה היום בחיים. כן, השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה מגיע לדרום לבקר את אריה שיף וקורא לבטל את האישום. מה עמדתכם? תראו, אני באופן אישי, אני מהדרום, אני גדלתי במושב נרבנים, אני מכיר את צפון הנגב ואת ההשלכות באופן אישי על המון עבירות רכוש שקרו למשפחה שלי, וזה באמת סוגיה לא מטופלת, ויותר מדי זמן הדבר הזה נמצא בהזנחה. ואני באמת, ליבי עם אריה שיף, באמת. עכשיו, באשר לאוחנה, הוא עושה כמה דברים שבעיניי הם קצת חמקמקים, צריך רגע לעקוב אחריהם. ראשית, הוא בעצם מתייצב מעל מערכת החוק, זאת אומרת, כמובן שהוא השר לביטחון פנים, אבל הוא לא אמור להתערב ברמה כזאת, וזה בעצם איתות שאני חושב שהוא לא בטעם. אני חושב שזה ממש איתות לא בטעם. לבוא בדיוק כמו אותה שיחת טלפון של נתניהו. מה זאת אומרת לא להתערב? הוא השר. נכון, הוא אחראי על הפשיעה בדרום. נכון. אבל יש אנשים שהתפקיד שלהם הוא לפתוח את התיק, לייצר חקירה, נכון, מסקנות משטרה, פרקליטות. יש אנשים שזה העבודה שלהם. וכרגע מה שהוא עושה, הוא הולך להם על הראש דרך התקשורת, ומאותת להם בעיניי לא בטעם. אם הוא רוצה להעביר הנחיה, לשנות נהלים, שיתכבד, ישלח מכתב, יחוקק חוק, יכניס הוראת שעה, יתדרך את המפקדים. זאת אומרת, בעצם מה שהוא עושה פה זה קצת מופע רבה, שבעיניי הוא קצת לא בטעם. הלל. כן. בסופו של דבר, עניין אריה שיף הוא עניין מאוד עצוב, מאוד מורכב. אני ראיתי הרבה מאוד פעמים את תיעוד הירי. בסופו של דבר, אדם שבכל חייו התנדב, בפרט במשטרה, במשמר אזרחי, הגיע לסיטואציה בה הוא חש מאוים על ידי רעולי פנים בשעת לילה מאוחרת, עשה את מה שעשה, ומכאן ועד להאשים אותו ברצח, המרחק הוא גדול מאוד. באשר לשר אוחנה, חשוב להגיד שאתה אומר הוא רק בעצם צריך להחליט ולבצע, הוא הציג רק בשבוע שעבר ביום רביעי בטקס חילופי מפקדי מחוז דרום, תוכנית לחיזוק המשילות בדרום. במשך כשבועיים וחצי יש אכיפה משמעותית כנגד האוכלוסייה הבדואית. כן. ואני גם מזכיר שם את שני אירועי התקיפה כנגד ילדה ונערה רק מהשבועיים האחרונים. יש שם מערב פרוע שלם. שאם יש מישהו ראינו שכרגע... גם, אגב, ראינו אגב על אלת התמונות הטיק טוק שפרסמו שם שבט בדואים בבית ספר, בתי ספר שם בדרום, בנגב. עם נשקים אוטומטיים, כן. זה בסופו של דבר, הנשקים הללו יכולים להיות מכוונים כלפי מדינת ישראל. שנייה רגע, יש פה שאלה. יש פה שאלה האם הנשקים שנמצאים בהחזקה פרטית, נשקים בהחזקה פרטית, לא אצל המשטרה ולא אצל הצבא, האם הם הבעיה או הפתרון? אני טוען שהם הבעיה. החזקה בלתי חוקית, כן? רגע, ולכן גם אריה שיף, שהוא אזרח חמוש, הוא לא צריך להיות סמל לאיך שאנחנו רוצים שאנשים ייראו במדינה הזו. אנחנו לא רוצים שאנשים יצטרכו לעשות רישיון לאקדח, רגע, אני רק לשם את המשפט, ולהגן על עצמם בזכות עצמם. זה לא איך שאני הייתי רוצה... למה? מה הבעיה עם הזכות להגן על עצמך? אני חושב שיותר ויותר נשקים... אם אתה אומר בקריטריונים הקשוחים גם כך של מדינת ישראל, מה הבעיה עם זה? אין שום בעיה עם הזכות להגן על עצמך, אבל אני לא רואה הייתי רוצה שבבתים של האזרחים במדינת ישראל, בבתים שישנים בהם גם ילדים, יהיו כלי נשק ויהיה נשק חם. אז שווה בנפשך מה היה קורה אם לא היה לו אקדח, מה היה קורה אם האנשים האלה היו נכנסים לבית שלו חמושים, ואולי אזרחי הדרום, ואתה אומר שאתה גר בדרום, הגיעו למצב הזה, כי יש שם אוזלת יד של המשטרה. בהחלט יש אוזלת יד של המשטרה, בהחלט צריך לשנות את המצב, אבל לדעתי זה לא דרך לחמש
אזרחים, אני חושב שזה לא הכיוון, אני חושב שהדבר הזה נגמר בתאונות, זה נגמר בירי בתוך המשפחה, לא, ממש לא, אין שום קשר בין הדברים, אנשים שגרים באזורי סיכון, אם זה בנגב, אם זה ביהודה ושומרון, אבל אם זה אזור סיכון, אין שום בעיה שיסעו נשק, שיעמדו בקריטריונים ברור שיש קריטריונים, ואם בן אדם רוצה לעשות רישיון על אקדח, ועומד בכל תנאי הסף, הוא יעשה את הרישיון ויסע את האקדח, והכל יהיה בסדר. אבל כמדינה, לא, אבל כמדינה, האם זה מה שאנחנו רוצים? זה מה שאנחנו רוצים שאנשים מסתובבו עם נשק פרטי? ממש לא, מתי המדינה חימשה את האזרחים שלה? אני לא מבין מה אתה אומר פה. אמיר אוחנה. בן אדם שהיה לוחם בצבא הגנה לישראל, רובאי 07-08, שרוצה להוציא רישיון נשק, המדינה החליטה שזה מותר. אז אם הוא עשה את זה, בכדי להגן על עצמו, אל תשכח שאנחנו נמצאים כאן במדינה שכל שני וחמישי פתאום פורצת לך אינתיפאדת סכינים, אינתיפאדה שנייה, שלישית, רביעית, הר הבית. אם אני כאזרח רוצה להוציא רישיון נשק, והמדינה החליטה שעל פי תבחינים מסוימים, כן, כן. אני רובעי 08, אני יכול לעשות את זה, אז שיבושם לי. ואדם ב-71, התנדב כל חייו במשטרה, היה לוחם בצבא הגנה לישראל, מה הבעיה בזה שיש אקדח? הנקודה היא כזו, היא לא האם מותר לו או אסור לו, האם שאלה נורמטיבית, על ערכים, האם אנחנו רוצים שהמשפחות שלנו יהיו משפחות חמושות, או שאנחנו מצפים שהנשק יישאר? זה אומר שבכל בית יהיה... זה משפחת פשע? לא, תראו, בארצות הברית יש בעיה מאוד רצינית, למי שלא מכיר, ניוז פלאש, בארצות הברית יש יותר מדי נשק בידיים פרטיות, ובסוף אנחנו לא במצב של ארצות הברית, אבל אם אנחנו רוצים לצעוד בדרך הזו, אנחנו רוצים לחמש את הילדים ואת האזרחים שלנו כדי להגן את החוק אישי, או שיתקשרו למשטרה ושהמשטרה תטפל. זו השאלה. יותם, אנחנו, כמו שאמר הלל, אנחנו מדינה, ברוך השם, עם מה שנקרא איומים מכאן עד הונולולו. נכון, זה אני מסכים. אינתיפאדות, פיגועי טרור, מה שקורה שם בדרום. עדיף שיהיה לך רישיון עם רישיון לנשק מאשר כל מה שקורה במגזר הערבי. לא, אני לא מסכים. אני חושב שעדיף לגייס עוד 1,000 שוטרים, אוקיי? ועדיף להשקיע דרך רשויות הביטחון, ולא דרך השתת הביטחון, זה הפרטה של הביטחון. זאת אומרת, תשמעו, יש לנו בעיה, אנחנו לא צריכים להגן עצמנו, מה נעשה? כל אחד ייקח אקדח. גם 10,000 שוטרים. ככה לא מנהלים מדינה, ככה לא מחזירים ביטחון לדרום, חברים. גם 10,000 שוטרים שהיו בתוך ערד בזמן האירוע לא יכלו למנוע אותו, כי זה אירוע מיידי, אתה צריך להגיב מיידית. אל לנו לשכוח את אלוף משנה במילואים שגר בביקה, לצערי שכחתי את שמו, פרצו לו לבית, רצחו אותו, ולא, כן. לא היה כלי נשק בכדי להגן עליו. ועוד לא נזכיר את כל האנשים שבזכותם סוכלו פיגועים, שהיו באזור הפיגוע ורצו ונטרלו את המחבל, בזכות כל אותם אזרחים שהיו שם במקום הנכון, בזמן הנכון. אוקיי, אגב, יש גם אמצעים... רגע, רק הערכנה. אני חושב שיש עוד אמצעים להגנה עצמית, שהם לא אמצעים חמים. יש תרסיס פיפל ויש עוד הרבה אמצעים אחרים, ולדעתי, הנשק החם הזה, הוא בסוף פוגע בילדים שלנו, בנשים שלנו, במשפחות שלנו. אתה ראית את התמונות מהטיקטוק בסוף השבוע, אתה מציע תרסיס פיפל לאזרח שנמצאים לידו שכנים עם איזה נשקים חצי אוטומטיים? אתה מקשיב לעצמך? בשביל זה יש משטרה, בשביל אותם מקרי קצה שדיברנו עליהם, שיש איזושהי התקוממות, אוקיי? שיש איזשהו אירוע אלים, בשביל זה צריך נשק להגנה עצמית. נשק חם. 30 שניות לבית שלך כשמישהו פורץ לך ראול פנים לבית. אבל בסדר, אפשר להמשיך את הדיון הזה עוד שעות ארוכות. נעשה את זה ביום אחר. כן. יותם יעקב בעלל, ביטון רוזן, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. ואנחנו עוברים עכשיו, תודה רבה קודם כל לכם שצפיתם, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 18:00, עוברים הישר אליך, שמעון ריקלין שלנו, מרחבת הבימה בתל אביב. ערב טוב, שמעון.